אהלן, דני פה, והחלטתי לעשות משהו קצת אחר היום. רציתי דווקא לעשות פוסט וידאו ולא פוסט כתוב, כי זה קצת יותר נותן איזה מימד אחר, וגם זה קצת שונה, ונגיד את האמת, קצת יותר קל לי לעשות הקלטת וידאו מלכתוב. אבל אל תגלו לאף אחד. לפני שאני מתחיל על מה שאני רוצה לדבר היום, אני רוצה קודם כל להגיד תודה לליאור ולכל מי שתומך בפורום הזה, זה מדהים, באמת, מדהים. אני באופן אישי, שאני 15 שנים בנדלן בארצות הברית ומכיר הרבה אסטרטגיות השקעה ונישות, לא את כולם אפילו יצא לי להשתמש בהם או לעשות, או ממש מעט פעמים, המידע גם שיש פה מאנשים, וואו, וואו, אני נדהם, אני קורא, משתדל גם לתרום לפעמים, אבל וואו, מדהים. באמת סחטן לכולם שתורמים ועונים, והאווירה, הביחדנס הזה, זה נהדר, זה מקסים, זה ממש מדהים. אז המון תודה למארגן, מארגנים, וגם זה שליאור, אני יודע, מאוד מאוד שומר על זה, כפורום נקי, ללא שיווק, זה נהדר, אני חושב שזה גם כן מוכיח את עצמו. זהו, אז זה מה שאני רציתי להגיד, קצת להתחנף למארגנים כמובן, ועכשיו למה שאני רוצה לדבר עליו, רק שנייה אחת. מה שאני רוצה לדבר עליו זה דווקא הנקודה של האם אתם או האנשים שאתם עובדים איתם מצליחים במה שהם עושים יותר בגלל שהם באמת עושים החלטות טובות, נבונות, מעמיקות, או שזה יותר מזל, או שילוב. ואני אומר את זה, כי אני מסתכל עם הפנים קצת קדימה, ואני רוצה להתחיל בשני דברים שקרו השבוע, שבעצם ככה הוציאו את זה ממני. זה הרבה פעמים הדברים שאני מדבר עליהם, הם באים מתוך שיחות שיש לי עם אחרים. השיחה הראשונה הייתה עם בחור, אני לא רוצה להגיד את שמו, אני מכבד את הפרטיות שלו, בחור ישראלי מישראל, אני חי בקליפורניה, קוראים לו שין, ושין ואני דיברנו השבוע, הוא יצר קשר, ורצה לדבר איתי על פליפים, ועל רכישה באוקשן, ודיברנו, ולפרטים, ואז אני שאלתי אותו שאלה הבאה, אמרתי לו, שין, אם אתה תפסיד 20 או 30 אחוז מההון שלך, בפליפ, אני רק רוצה לוודא, שלפני שאנחנו מתחילים לעבוד ביחד, אם אתה תפסיד סכום כזה, שזה משמעותי, אתה לא תמצא את עצמך ברחוב. כי אני לא רוצה לעבוד עם מישהו שהוא נמצא בזה שהוא שם את ההון הרזרבה שלו והאחרון שלו איתי. אני לא רוצה את הלחץ הזה איתי, תודה רבה, יש הרבה עבודה, אני לא צריך את זה בחיים שלי. זה מוביל לדברים לא טובים. ושין היה מאוד עמום מהשאלה. הוא היה עמום מהשאלה לא בגלל השאלה עצמה, כי הוא בכלל, ותראו, אני לא מכיר אותו באופן אישי, אבל נשמע לי לא ילד, הוא היה עמום מהשאלה, כי מה פתאום הפסד? מה זאת אומרת? איך יכול להיות? הוא בכלל לא חשב על זה. הוא אפילו נבעל מהשאלה, וזה בסדר גמור שהוא נבעל, אפילו אולי טוב שהוא נבעל, וקצת דיברנו על זה, והוא אפילו לא נתן לי תשובה, הוא רצה ללכת לחשוב, הוא בעצם עצר את הכל, ולקח צעד לאחור, שזה מצוין, כדי לחשוב על הדברים, ולדבר עם אשתו. וזה משהו שאני חושב שכולנו צריכים לשאול את עצמנו בהשקעות. גם כשאנחנו טובים במה שאנחנו עושים, יש דברים שלא בשליטתנו. מצב השוק זה דבר אחד, קבלן שלא עשה עבודה טובה, קבלן שרימה אותנו, זה קורה, קרה לי, צערי הרב. יש פרמטרים שהם ברמת הממשל האמריקאי מבחינת הפד על המשכנתאות, הריבית, ותקנות רגולציה על משכנתאות, על לקיחת משכנתאות, לדוגמה. וזה בעצם הוביל את, ככה התחיל לחדד את מה שאני רציתי לדבר עליו, זה באמת האם אנחנו יותר מזל, יותר החלטות טובות. ואני תכף ארחיב על זה. קרה דבר נוסף, אתמול בערב, אני בקליפורניה, ואני הולך לשמוע הרצאות שקשורות לנדלן, אבל אני מאוד בררן, בגלל שאני הרבה שנים בתחום, לא מעניינתי עוד הרצאה של
של מכירות על קורס או זה או אחר, אני רוצה ללכת למקומות שיש לי value. אני לא אכפת לי לשלם, ואפילו אם זה אירוע בחינם, אני רוצה שיהיה value לערב. מבחינתי, גם אירוע שלא עולה כסף, אם אני הולך ועשו לי הרבה מכירות ולא קיבלתי value, שילמתי על זה בזמן היקר שלי, כי לא הייתי עם הבן שלי והאשתי, ולא עשינו משהו ביחד. וזה מבחינתי מאוד מאוד חשוב, אני מאוד מאוד רוצה את הזמן הזה איתם. והמרצה הוא מישהו שהוא מאוד אנליטי, מאוד מהתחום, לא ילד, בחור מבוגר, בן 66, אני חושב, הוא אמר שהוא. הרבה שנים בתחום, מתווה קווי השקעות, עובד עם משקיעים, הוא אמר הרבה דברים, הוא בעיקר דיבר על קליפורניה והרבה דברים, והיה מאוד מאוד מעניין. אבל מה שהיה לי מעניין להקשיב, לשמוע אותו מדבר, זה בעצם איך הוא דיבר בדיוק למה שאני מתחיל להתגבש אצלי, במקום שבו אני נמצא מבחינת העיתוי, הזמן, על מה הולך לקרות בעתיד. והוא הדגיש את זה בצורה מאוד יפה, והוא אמר, יש דבר שנקרא flawed properties. flawed הכוונה מפגם, או פגמים. מה הכוונה? הכוונה היא שבתקופה של גאות, כשיש לנו פגמים באסטרטגיה או פגמים בנכס, דברים שהם יכולים להיות בעייתיים, בתקופת גאות זה יספג, נעכל את זה איכשהו, אוקיי? בתקופה של העתה זה יצוץ ובגדול, אוקיי? וגם אני מרגיש בדיוק אותו דבר, ובעצם מה שאני מבקש ממכם, כשאני אומר ממכם, אני מדבר למי שמתחיל להשקיע, וגם למי שכבר ממשיך להשקיע, והכי הרבה למי שכבר פועל בתחום מספר שנים. ואני רוצה לתת לכם פה סוג של נורת אזהרה. אני חושב שאולי לפוסט, הווידאו פוסט הזה, יהיה קצת קונוטציה או טונציה נגטיבית, וזה לא הכוונה. המטרה שלו היא לא לתת קונוטציה שלילית, אלא לתת סוג של הערה, הערת אזהרה, להרים דגל ולגרום לכם לחשוב. הדבר שאני רוצה לדבר עליו הוא ככה. תראו, הרבה אנשים בפורום ממש מצליחים בכל מה שקשור לנדל"ן בארצות הברית. ועד כדי כך שא', קל להם לשווק את עצמם, קל להם להדיר את הצלחתם מול לקוחות חדשים. הם מהר מאוד קופצים למים וקנו שניים, שלושה נכסים וכבר מלווים משקיעים, ואפילו מישהו כתב על זה ושאל על זה בפורום. וכאן, נכון? אני חייב להגיד לכם שמהמשבר האחרון שהיה ב-2007-2008, 2009 בעצם הייתה נקודה, התחתית של המשבר של הסייקל הייתה ב-2009, ומ-2009, בגלל שהיינו בנקודה מאוד מאוד נמוכה, יש גאות. זאת אומרת, אנחנו כמעט עשור, כי אנחנו ב-2019, כמעט עשור של גאות בשווקי הנדלן, אל תשכחו, התחלנו ב-2009 גם בנקודה סופר נמוכה. זאת אומרת, כמעט כל מי שעשה משהו, אלא אם כן הוא עושה המון טעויות או בחירות לא טובות, הצליח. המון המון אנשים הצליחו. אתה או את, שאתם מתעסקים בנדלן, ואתם תופכים לצלחן לשכם, כמה עסקאות עשינו וכל הכבוד לנו, שימו לב, מאוד יכול להיות שמה שהצליח לכם באמת, כי בתקופה הזאת היה סוג של רוח גבית חזקה, וקל יותר להצליח. חס וחלילה, אני לא מזלזל בהצלחה שלכם. קודם כל, כל הכבוד על כל מי שעושה, מבחינתי, אני רואה את זה כמשהו מאוד משמעותי, כי אני פוגשת הרבה מאוד את אלו שמדברים ולא עושים. כל עשייה מבחינתי בתחום מבורך, כל הכבוד, נכס אחד או מאה, לא משנה, נהדר. מה שאני מבקש ממכם, אם אתם מתחילים להשקיע, אוקיי, בהתחלה, ואתם מסתכלים על כל מיני כאלו שכבר עשו את זה, תסתכלו בעיניים פקוחות קצת יותר. קחו בחשבון שמה שהיה בעשור האחרון, זה לא מה שבהכרח ימשיך לתקופה הקרובה. אני לא בהכרח אומר שהולך להיות עכשיו התרסקות, ואני רק אומר, נראה שאנחנו הולכים לכיוון, למגמה של העתה, אם לא לירידות, אז לפחות להעתה במהירות שבה הנכסים עלו. והכלכלה עוברת איזושהי טלטלה, או מתחילה להיכנס למצב של טלטלה, למרות שיש הרבה אינדיקטורים שמספרים לנו סיפור אחר, אז אנחנו עדיין לא יודעים. ה-unemployment בארצות הברית במצב מעולה, זאת אומרת מאוד מאוד נמוך, שמסתכלים על כמה נכסים
אם יש שינוי בעלייה של נכסים, במספר הפורקלוז'רס, כן, לא גדול, זה אינדיקטור טוב. האם יש ירידה בהתחלות הבנייה? כן, לא גדול, זה אינדיקטור טוב. זאת אומרת, האינדיקטורים מראים לנו דברים טובים, כן רואים אולי העתה, אבל לא בהכרח רואים שזה נכנס למיתון או משהו כזה. אבל, מה המשמעות? שאם אנחנו הולכים למצב שהכלכלה קצת יותר מעטה, כי כן אנחנו רואים שבהרבה שווקים שהמלאי עולה, והביקושים יורדים, ונכסים מתחילים לעמוד קצת יותר זמן בשוק, ואולי זה גם מביא לירידות מחירים, את זה כן קורה, אז מהבחינה הזאת, כדאי שתיקחו את זה לתשומת לבכם. תהיו קצת יותר זהירים באיך שאתם בודקים מישהו, ותהיו קצת יותר סקפטיים לזה שנכון, הם עשו 20 עסקאות, 30 עסקאות, ליוו 50 משקיעים, והיה מעולה. So what? השאלה היא בתוך הנידי גרידי שאומרים, בתוך העסקה, הדברים נעשו, הניתוח עסקה נעשה כמו שצריך. והאם הם נערכו לדברים בצורה טובה, ובחנו אותם בצורה טובה, כי איך אומרים באנגלית? The devil is in the details. ומי שלא הלך ועשה את הדבל ופגש אותו ונכנס לדיטלס, שזה לא קל, יכול להיות שירוויח, הצליח, כי התקופה הייתה סלחנית. ואם אתם מתחילים או בודקים חברות כאלו, תבדקו את זה טוב. אני לא יודע לתת לכם את הכלים כרגע, אבל להסתכל, לחשוב על זה, להבין. ואם אתם שחקנים מקצועיים בתחום, שמלווים אחרים, קחו את זה לתשומת לבכם. אני לא אומר לכם, אל תעשו או תפחדו או תיבעלו, להפך, תחזקו את החורים שלכם ואת הבעיות שאתם יודעים, סביר לך שאתם יודעים ושאתם מרגישים לא בטוח איתם, ותחזקו את הפינות האלו. אתן לכם סיפור אישי. אחרי המשבר שלפני עשור, אני בהחלט, אני חושב שגם כתבתי את זה בפוסט הראשון, אבל לא הרחבתי על זה. בהחלט היה משבר שהשפיע עליי מהרבה בחינות ולא פשוט. ואני החלטתי שכל מקום שאני הרגשתי שיש חור ואני יכול לסתום אותו, אני משקיע את הזמן וסותם אותו. בבדיקת נכסים, בתהליכים, בצ'קליסטים, בכל מה שאני יכול רק כדי למזער את האי-וודאות הזאת. אני יודע שאני לא יכול להעלים את האי-וודאות, אבל אני רוצה למזער אותה. ולכן אני ממליץ, אם אתם כאנשים, כמקצוענים, יודעים על החורים האלו, לא מרגישים, אתם, יש לכם תחושה שזה לא עובד מספיק טוב, תסגרו את החור הזה. ואם אתם לא יודעים לסגור את זה, תמצאו מישהו להתייעץ איתו, חבר, קולגה, מנטור, מה שזה לא יהיה, ותעזרו באנשים האלו לסגור את החורים האלו. סביר להניח שאתם יודעים מה הם, והם יעזרו לכם להשתפר. ואני אומר לכם, לכל מי שימשיך פה לתקופת המשבר, ולתקופה של היתה, וישרוד אותה, כי היא תגיע מתישהו, עוד שנה, עוד שנתיים, אני לא יודע, יצא מחוזק, אין לי ספק. ואני אומר עוד פעם, לא שאנחנו נכנסים למשבר של 2008, אבל קחו את זה כאיזושהי הזדמנות להתחזק, והתקופות קשות מחזקות אותנו עוד יותר, ללא ספק. זה הדברים שאני רציתי ככה לסב לתשומת לבכם, בין אם אתם מתחילים, ובין אם אתם, יכול להיות שאתם משקיע שעושה את זה בסקאלה גדולה יותר, ולא מתחיל, אבל לא בכך מלווה משקיעים, אותו דבר, לא השתנה כלום. קחו את זה גם ברזולוציה שלכם, תוודאו שאתם מנתחים טוב את העסקה, תשתדלו למזער את היצר הספקולטיבי וההרפתקנות שבתוך העסקה, כדי שתוכלו להצליח. ואם אתם מקצוענים שמלווים, תסתכלו פנימה, ותנסו לחזק את היסודות של התשתית העסקית שלכם, כדי שזה לא יחזור אליכם בצורה של משקיעים כועסים או מאוכזבים, ואתם תוכלו לתת להם שירות יותר טוב. לכן, אני במקור תכננתי לעשות פה פוסט אחר היום, והתחשק לי לעשות את הנאום הקטן הזה ולחלוק אותו איתכם, ואני מקווה שאתם תפנימו ותיקחו את האסנס של מה שאני אומר, גם אם אני טועה, ואנחנו לא נכנסים להאטה, זה עדיין יחזק אתכם. ובטח ובטח אם אנחנו נכנסים לתקופה של האטה. תודה רבה, ונשתמע בקרוב בווידאו נוסף או פוסט אחר.
להתראות מקליפורניה, ביי ביי.